שוב גל של שביתות במשק, היום זה באוניברסיטאות, אבל ארגון המורים העל-יסודיים ישבית ממחר ועד הודעה חדשה את הלימודים בבתי הספר העל-יסודיים מכיתות ז' עד י"ב בכל רחבי הארץ, וזאת במחאה על המשך הסחבת כהגדרתם בדיונים על תנאי השכר. יש לנו שני אורחים לדיון הבא שלנו. מנחם כהן, סמנכ"ל וראש מינהל כוח אדם במשרד החינוך, שלום לך. שלום, ערב טוב. לצדך דוקטור עמנואל תמיר, מומחה לניהול מערכות חינוך. שלום. יועץ לארגונים בסדרי גודל כאלה, שלום גם לך. נתחיל איתך מנחם כהן. הערב צפויה פגישה בין שרת החינוך לנציגי ארגון המורים, מתי זה יקרה? שרת החינוך ישבה היום עם ארגוני המורים וישבה היום עם ארגוני ההורים, והיום בערב המנכ"ל ואני אמורים לשבת עם רן ארז, ואני מקווה מאוד שהשביתה לא תהיה מחר. אין לה שום סיבה אמיתית להתקיים, לא לאיום ולא להשבתה. איפה נניח נקודות המחלוקת הכי קשות ברגע זה? רכבת המשא ומתן יצאה לדרך, ואנחנו מתקדמים בקצב של רכבת, לא בהיסטריה כדי לא לגרום תאונות ולא עומדים במקום. ועובדה שהסתדרות המורים שמשתתפת במשא ומתן כבר הגיעה להישגים במכסות פרישה, אני לא רוצה להעלות את הציבור, אבל הגיעה להישגים נכבדים וממשיכה לשבת בשולחן המשא ומתן. אנחנו קבענו שבוע הבא מרתון מיום ראשון עד יום חמישי, לשבת כל היום וכל הלילה כדי לנסות לראות בסוף המרתון איפה אנחנו נמצאים. אין לנו מושג למה השבתה עכשיו, אין לה שום סיבה אמיתית להיות. אנחנו יושבים, נושאים ונותנים, מתקדמים במה שאפשר. אולי כי מ-99 לא פתחו את הסכמי השכר, אז... תמיד אפשר לעשות חשבונות של מאברהם אבינו עד היום ולשבות. אבל דווקא הדוגמה שנתתי דוגמה טובה. מ-99 יש בעיה של השחיקה. הגיעו להבנה על בוררות, הבורר צריך לתת את החלטתו. בבוררות הזאת יושבים נציגי ארגוני המורים, נציגי משרד החינוך, ובורר מוסכם, מצוין, הדוגמה שלך טובה. בוא נחכה מה שהבורר ששותף לארגונים ייתן את החלטתו. אני מבטיח לך שהמדינה תכבד את החלטתו ככתבה וכלשונה. אז דוקטור תמיר, מתוך היכרות שלך באמת עם הנושאים והנותנים, איך אפשר לפתור, אולי עד מחר בבוקר, אם בכלל, באמת את הפערים הגדולים הללו? תראה, אני לא משוכנע שאפשר לפתור בבת אחת את בעיית הפערים הגדולים. ראשית, בשנת 2001 לא נחתם הסכם קיבוצי, והמשמעות היא שארגוני המורים והמורים, שהם ציבור די גדול במדינת ישראל, חיים על הסכם קיבוצי ישן. אבל כשאני חושב על כך שארגון המורים העל-יסודי, לכל הפחות, מעוניין בשני דברים. בטווח הקצר הוא בלי ספק מעוניין לחתום על הסכם קיבוצי ולחתום על כך שהמורים יקבלו העלאות שכר. לא מזמן קראתי בעיתונים בערב החג בדיוק כמוכם, וראיתי שהמורים הם לא ממש בטבלת השכר המועדפת על האנשים ולא במקצוע המועדף. כשנשאלת השאלה הפשוטה, מי רוצה להיות מורה? בטווח הקצר, כפי שאמרתי, המורים רוצים לחתום על הסכם שכר. בטווח הארוך יותר, הם רוצים להגיע לרפורמה ממשית. הם רוצים להגיע לרפורמה שכבר נעשה בניסוי, והניסוי נקרא רפורמה של עוז לתמורה, והיום מכונה בשם אחר. אבל ארגון המורים מדבר בעצם על פיתוח החינוך כפרופסיה, על פיתוח רב-מימדי, כתפיסה שיש בו בעצם התפתחות משמעותית ולא רק הגעה לנקודת השכר הקרובה. אתה מסכים עם זה שמעמד המורה דרוש? לא רק שאני מסכים, הרי מי כמונו חרד למעמד המורה ורוצה בתוספת שכרו. אבל גם הנושא שידידי המכובד הציג פתרנו. יש מסלול של הסכם קיבוצי ויש מסלול של רפורמה. הסכם הקיבוצי התחייבו לארגוני המורים. כל מה שיקבל המשק, זה נקרא עיני, כי ההסתדרות הכללית, כל מה שההסתדרות הכללית תקבל במשא ומתן, זה יהיה הרצפה שלהם. כל מה שהיא תקבל. אנחנו אומרים, בואו ניסע וניתן בשני מסלולים. מסלול אחד של ההסכם הקיבוצי שיש לכם כבר בכיס, מה שיש למשק, בואו ניסע וניתן על הרפורמה, לקדם את השכר שלהם, את המעמד שלהם. אז למה חיכיתם עד עכשיו? לא חיכינו, הנושאים הללו הם כל הזמן על סדר היום, איומי השביתה כל הזמן על סדר היום. אנחנו לא חיכינו, אנחנו באמצע תהליך, לכן לא ברורה השביתה. אם היינו מתחילים, את צודקת, מה התעוררתם היום? למה נזכרתם אחרי פסח? למה אחרי שבועות? למה אחרי פורים? אנחנו יושבים ונושאים איתם חודשים, ברצינות רבה, בעומק רב, האוצר ואנחנו והם, ואנחנו גם מתקדמים, ואפשר לשאול את מזכ"ל הסתדרות המורים איך התקדמנו איתו. אותו דבר אנחנו רוצים להתקדם עם ארגוני המורים. מה, המורים בארגוני המורים הם יותר קשים? אני מציע, אני לא רוצה לחלק להם ציונים, בטח לא בטלוויזיה, אני מציע אולי לשאול אותם. אני אומר לך שהמשא ומתן הוא אמיתי, הוא רציני, הוא מתקדם והוא עמוק.
תראי, הרפורמה בנמלים לקחה שנים, הרפורמה בשאר המקומות לקחה, פה הולכים על רפורמה רצינית מאוד, איך אומרים, בהינתן שהיא תהיה. אז בואו, סבלנות, סעו ותנו, אף אחד לא ידע להסביר לי. הערכה שלך הערב אפשר יהיה להגיע לאיזשהו פתרון, לפחות שימנע מחר את השביתה? את יודעת, הנביאה ניתנה לשוטים, אני משתדל לא להיות שוטה, אז אני לא יודע להגיד לך. אני רוצה באמת לשאול אותך על עמדת הציבור, כי חוץ מאותם הורים שהילד שלהם מסתובב להם בבית כבר מתחילת חופשת פסח, בסך הכל הציבור די אדיש למאבק הזה, נכון? תראי, אני חושב שהציבור בישראל אדיש לדברים רבים, אבל אם אני יכול להתייחס לרגע לדבריו של ידידי, אני חושב שבהסתכלות ארוכת טווח, בעשרות השנים האחרונות, המשחק לרוב מוכרע בהסתכלות על סדרי עדיפויות, סדרי עדיפויות לאומיים, האם רוצים להשקיע במערכת החינוך או שרוצים להשקיע בדברים אחרים כדבר ראשון. ועוד מקדמת דנן, באמת, בעשורים של שנות ה-70, שנות ה-80 וגם בשנות ה-90 אפשר למצוא המון תכתובות בין משרד החינוך לבין משרד האוצר, כאשר לא מדובר בנתונים שנחשפים, והעמדה הפורמלית של הארגונים אל מול המשרדים השונים מוצאת את עצמם כשמשרד החינוך והאוצר נוהגים בהפרד ומשול. ואני רוצה להמחיש, כאשר ידידי אומר שמדובר בנתינת תוספות או הגעה להסכם מתקדם עם הסתדרות המורים, אז בעצם יש פה איזושהי תופעה שיש בה אינטרס לשלטונות, יש אינטרס למשרדים השונים להגיע למצב שבו אפשר להראות התקדמות עם צד אחד, ובכך להציג את הצד השני כנמצא בעמדת פחת. אותו הישג שהשגנו לארגונים, הצגנו להסתדרות, לנו הרבה יותר נוח שם ביחד, הרבה יותר נוח והרבה יותר נכון שזה יהיה ככה. אני מאוד מקווה שהמשא ומתן יהיה מול שני ארגונים תחת סביב שולחן אחד ותחת תוצאה אחת עם אותם הישגים. זה נכון לנו ונכון למערכת. מנחם כאן, אני רוצה לשאול אותך רגע על איזשהו איום שהוא בבחינת, יש מי שאומרים חציית קו אדום, וזה הפגיעה בבחינות הבגרות, כלומר פה התלמידים ניזוקים באופן ממשי. פגיעה בבחינות הבגרות זה חציית קו אדום מבחינה הזאת, שגם אם בסוף יתברר שהארגונים או מישהו טעה, אין להם דרך חזרה. מי שפגעו לו בבחינות הבגרות, אין לו איך להשלים את זה, הוא צריך אחרי הצבא להתחיל לחפש את עצמו ולראות איך ניתן להשלים. יתרה מזאת, אנחנו מקצים כסף למורים שילמדו תלמידים חלשים. אותם תלמידים חלשים אין להם כסף לשיעורים פרטיים. המורים התעקשו שהמורים יהיו מורי בתי ספר ולא מורים חיצוניים. עכשיו הם אומרים להם לא ללמד אותם. כלומר, מי בסוף נפגע? אותם חלשים שגם מתקשים בלימודים וגם אין להם כסף למורים פרטיים, אז גם עכשיו הם משביתים להם את אותם המורים. מתי הפגישה הערב? ידוע? יש כבר שם? כן. אז יכול להיות שמשם תצא איזושהי בשורה. בינתיים השביתה בתוקף, אני רוצה להודות לשניכם. תודה רבה. וזו לא השביתה היחידה במשק.